בסייעתא דשמיא ממשיכים בזוהר הקדוש. אנחנו בפרשת ויחי, דף רי"ז. הגענו לפסוק, ויקרבו ימי ישראל למות. אז בעזרת השם נלמד היום דברי רבי יהודה. אבל לפני זה יש לנו הקדמה. הקדמה מעץ חיים, בעזרת השם שער ממח, ידוע יש 50 שערים שמה, שער 48 ממח בפרק ב', הקדמה כדי בעזרת השם שנוכל להבין יותר בקלות את המאמר הבא בזוהר הקדוש. אז להבין מאמר הבא נקדים כמה הקדמות, מה שכתב האריז"ל בעץ חיים, שער ממח פרק ב'. אז הקדמה ראשונה היא ככה, נודע כי זה לעומת זה עשה אלוקים. מה הכוונה? זאת אומרת, כל דבר יש לו כנגדו את הדבר, למשל, כי עכשיו אחרי החטא, זה הכל טוב ורע. הוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, אז היה ערבוב של הטוב והרע. זאת אומרת, זה לעומת זה עשה האלוהים. הכוונה שכמו שיש קומה שלמה בקדושה, אז יש גם קומה שלמה בסתרא אחרא. והיינו כמו שיש בכל עולם ועולם חמישה פרצופים דקדושה, כן, יש לעומתם חמישה פרצופים בקליפה. זאת אומרת, זה הכוונה קומה שלמה. גם קומה שלמה בעשרה ספירות, גם קומה שלמה בחמישה פרצופים. כמו שיש בקדושה, אז יש גם בסתרא אחרא. אמנם, לזון דקדושה יש גימל מוחין, דחבד הכוונה חוכמה בינה ודעת. ולזון דקליפה אין להם דעת, אלא בית מוחין חוכמה או חוכמה ובינה. זאת אומרת, ההקדמה הראשונה היא כדי שנבין את ההבדל בין הזון, הכוונה זה מה שאתה אומר בלשם ייחוד. מה אתה אומר? לשם ייחוד קודשה בריחו ושכינתה, הקדוש ברוך הוא והשכינה. אז שמה יש כל המוחין, הכוונה חוכמה בינה ודעת. אבל בקלי, בקליפה, הכוונה בסתרא אחרא, יש רק חוכמה ובינה, אין דעת. זה הקדמה ראשונה. הקדמה שנייה, השני מוחין דזה, דקליפת נוגה, דאצילות, נקראים שני אנשים מרגלים. ושני מוחין דנוגבה דקליפת נוגה, דאצילות, נקראים שני ציפורים. זה הקדמה שנייה, מה הכוונה? יש לנו קליפת נוגה, הכוונה זה הקליפה רביעית, שהכי קרובה לקדושה, אז שמה זה הטוב והרע. הטוב והרע זה דווקא בקליפת נוגה. כי השלושת הקליפות הקודמות אליה, כאילו יותר לכיוון הקליפה, שמה אין טוב, שמה יש רק רע. לכן לא מתעסקים איתם. הקליפה הרביעית הזו שנקראת קליפת נוגה, שהיא הכי קרובה לקדושה, מה שמובא בפרק א', שמה ביחזקאל הנביא, אז שמה יש כל הטוב והרע. אז שמה איך נקרא שמה המוחין דזה? דקליפת נוגה זה נקרא שני אנשים מרגלים, מה שכתוב ביהושע, שני אנשים מרגלים שהלכו לרגל את הארץ לפני שנכנסו. זה מה שכתוב בהתחלת ספר יהושע. זה נקרא שני מרגלים, הכוונה זה המוחין דזה דקליפת נוגה, שני אנשים מרגלים. עכשיו המוחין דנוגבה, כי יש תמיד הזכר והנקבה, המוחין דנוגבה דקליפת נוגה, שמה זה נקרא שני ציפורים, ככה זה נקרא. זה הקדמה שנייה. בואו נראה עכשיו הקדמה שלישית. נודע שבנוגבה, שהיא המלכות דאצילות דקדושה, יש לה שני שדיים למטה בסוד דדי בהמה, שכשהעוונות גורמים יונקות מהם הקליפות, ואלו הבית ציפורים שם סוד החוכמה ובינה כנזכר לעיל, כמו שאמרנו. מוח החוכמה יכול לעלות לנוק ולנק משם גם ביום, דהיינו משאיר השחר, אבל מוח הבינה אינו יכול לעלות לנק משם אלא בלילה. זה הקדמה שלישית, הכוונה זה נקרא דדי בהמה, הכוונה שהבהמה מתכופפת, אז כשהעוונות גורמים אז זה כביכול זה מתכופף, זה מה שנקרא השכינה, כנסת ישראל, כל השמות האלו, כזה ושכינתה, אז זה כביכול, והם יכולים לנוק. איזה? החוכמה בינה, מה שאמרנו, של הקליפת נוגה,
אז הוא אומר רק החוכמה יכולה לעלות ולנוק, הבינה לא יכולה לענות ולנוק, אבל החוכמה יכולה לעלות ולנוק, זה בעוונות, רק שיש עוונות. הקדמה רביעית, אומר נודע כי הקליפה דאצילות מדורה למטה, בהיכל השביעי העליון דקליפה דבריאה, הנקרא נוגבה דתאומה רבה, זה נקרא נוגבה דתאומה רבה, זה הכוונה, זה הכוונה קליפה דאצילות, שבאמת היא נמצאת בהיכל השביעי, היכל השביעי קוראים לו קודש קודשים, אבל היכל השביעי העליון דקליפה, לא דקדושה, דקליפה, אז שם זה נקרא נוגבה דתאומה רבה. הקדמה האחרונה, זה החמישית, אומר זה מתיקון הראשון של היג, תיקוני דקנה דאריך הנפין, יוצאים ג' עולמות, איזה תיקון הראשון? איך הוא נקרא? אל, אל זה פה, זה פה בצדדים, מה שנקרא פאות של הזקן, כי יש לנו פאות הראש, פאות הזקן, מה שנקרא פאות הזקן זה פה, זה האל, כי אומר האריזל, ואמר חו רבנו חיים ויטל מביא את זה בעץ חיים, שאדם צריך, כשהוא אומר אל רחום וחנו, צריך לדעת במקום של הפנים איפה זה נמצא, כל מידה או מידה של היג, של ה-13 תיקוני דקנה, של ה-13, אז איפה זה נמצא? בפנים. אז האל נמצא פה, והוא אומר שהוא, יש לו, הגימה לו על מה הכוונה, יש לנו את הכוונה הזו בעמידה בהתחלה, בברכת אבות הכוונה, זה נקרא ברכה ראשונה. אז יש לנו בריאה, יצירה, עשייה. גם פה בריאה, יצירה, עשייה. זאת אומרת, זה מחולק לשלושה, בכל צד. אז השם של העשייה קוראים לו אל אדנות, לכן זה אל, כי זה אל, אל אדנות. השם של היצירה קוראים לו אל הוויה, י' כ' ו' כ', והשם השלישי של הבריאה, זה נקרא אל שדאי, שלושתם פה. אז אומר, ג' עולמות המתפשטים בבינה, וזה ומלכות דאצילות, ואחר כך מתפשטים יותר למטה, בג' עולמות ביה, ובעזרת השם, בזה נבין מאמר רבה, זה חמישה הקדמות. אז איך זה, מה, איך זה עובר? הרי פה מדובר באריך, הכוונה כתר דאצילות. אז ידוע שיש יג תיקוני דקנה, 13. אז השמיני וה-13, השמיני זה נוצר חסד, זה השמיני, זה החלק הזקן הארוך קדימה, ונקה, זה י"ג, זה העובי השני מתחת. כי זה אתה מחלק את זה בשתי עובעים, החלק הראשון זה השמיני, זה למעלה, והחלק הלמטה זה ונקה. אז עכשיו, החלק העליון שהוא נוצר חסד, מעביר לאבא, שזה החוכמה. והחלק התחתון ונקה מעביר לאמא, ככה מעביר, זה לאמא, זה אמא, בינה זה אמא, יפה. אז עכשיו זה החמישה הקדמות, עכשיו בעזרת השם נעבור למה שאיתך, מה שאמרנו, עם הפסוק בפרשה ועם הפירוש של רבי יהודה. זה כל זה היה הקדמות כדי להבין את המאמר הבא. תניה, כך מתחיל הזוהר, תניה, ויקרבו ימי ישראל למות. אז מי זה ישראל? זה יעקב אבינו עליו השלום. אמר רבי יהודה, וי לעלמא דה בני נשא לחמן, אוי לבני העולם אשר בני אדם יש להם עיניים לראות ואינם רואים. מנדה, מה זה לא רואים? הם רואים, מה רואים? הנה רואים פה את ה... לא, הוא לא מדבר על הראייה הגשמית, שני עיניים של הראייה הגשמית, הוא לא מדבר על זה. הוא מדבר, הזוהר הרבה הרבה מדבר על העין השלישית. מה זה העין השלישית? העין השלישית זה עין השכל. עין השכל הכוונה להתבונן ולהבין. לא לראות גשמי, לא, לראות רוחני. ולשמען, אז יש להם עיניים ולא רואים, הכוונה רוחני. ולשמען, ויש להם אוזניים לשמוע ואינם שומעים. למה שומעים? שומעים. אדם שומע מוזיקה, ושומע, לא. הוא לא שומע הכוונה, שמע ישראל. שמע זה הבן. הוא אין לו את השמיעה הרוחנית הזו. זה גם לקבל, לא? נכון, לקבל. אמת. יפה, יפה מאוד. שמע, נכון? הבן וקבל, נכון? ואלה ידעין, ויש להם דעת להשיג סודות התורה ואינם יודעים. מה זה לא יודעים? יודעים, הוא יודע, יש לו עכשיו ידיעות. לא, הכוונה שהוא לא משתמש במוחין האלו רוחניים כדי ללמוד את התורה. כדי ללמוד את התורה הוא לא משתמש בהם. אתה יודע, זה בזבוז. ללקחת החוכמה בינה ודעת, שזה חלק אלוקה ממעל,
שזה חלק מהנשמה, הצלם אלוקים, בצלם אלוהים ברא את האדם, לקחת את זה ורק ללמוד דברים של חול, ורק ידיעות של חול, כי החוכמה, גם בגויים, חוכמה בגויים תאמין, יש להם גם חוכמה, אבל זה חול, אז זה אומר זה בזבוז, זה הזוהר אומר, אוי, על זה אומר וי, זה אומר רבי יהודה, וי לעלמה הדעה בני נשא, הלך המד, הכוונה יש להם עיניים לא רואים, אוזניים לא שומעים, ולא ידעין, והם לא משתמשים, כאן החוכמה בינה ודעת לא משתמשים במוחין, דעה כל יומה ויומה קלה דקרוזה, איש תאמה במתן וחמשין על מין, כי כל יום ויום, בוא נראה מי שומע את הקול הזה, כל קרוז נשמע, וואו, ב-250 עולמות כל יום, דהיינו שמכריזים מצד החמישה גבורות שכל אחת כלולה מ-10 הרי 50 וגם כל אחת כלולה מכולם הרי 250 ועניין הקירוז מבוא על הלד, עכשיו נבין מה זה הקירוז הזה אבל הכוונה זה כמו, כאילו יש צער למעלה שאנחנו לא משתמשים במוחין האלו להבין את התורה, ללמוד את התורה, להעמיק בתורה וכו'. אז נמשיך. תנה, על מחדה אשתה מודה לעילה. למדנו שעולם אחד נודע למעלה, והוא עולם השלישי. מה זה עולם השלישי? זה עולם התחתון מגימל עולמות היוצאים מתיקון הראשון דייג. אומר תיקוני דקנה דאריך, כמו שראינו, כן? וזה העולם השלישי מתפשט עד עולם העשייה, אלא שעיקרו נתפשט במלכות דאצילות. למה? כי זה מהכתר עד המלכות דאצילות. אבל בסוף העולם השלישי זה ילך עד העשייה ממש, עד העשייה התחתונה. כי אמרנו זה אל הדנות זה עשייה. כי יש שלושה, בריאה, יצירה, עשייה. אל שקי זה בריאה. בריאה, הבנה? לכן אומר השלישי, למה זה הכוונה זה עשייה. אבל בינתיים, איפה הוא מתפשט למלכות דאצילות? ודבקת קרוזה נפיק, הנה זה הקרוז שדיברנו עליה, וכשהקרוז יוצא בלילה מה-250 עולמות שניתן רשות אל הקליפות לנק מדדי המלכות האצילות. וואי, זה קרוז, הכוונה בגלל שאין מספיק לפעמים קדושה, תורה ממיזות, אז כביכול, יש רשות לקליפה לנוק מהאצילות, ממלכות האצילות. ההוא על מה מזדעזעה ומתחלחלה ותתחלחל המלכה. זוכרים את זה במגילת אסתר. ותתחלחל, זה חלחלה. זה מזדעזע, כל העולמות מזדעזעים וחלחלים. אז זה העולם התחתון מזדעזע ומתחלחל לכל הקורא. לפי ששם הוא שורש החוג, זה כמו בינה דנוקבה דקליפה. קליפת נוגה די הצילות וחושש אולי ינקו יותר מן הראוי להם ואז למה מזדעזעים? כי למה? כי היניקה זה מה שמביא בר מינן בעוונות זה מה שמביא בעיות לעם ישראל וכולי זה היניקה הזו לכן כל העולמות של הקדושה מזדעזעים שלא ייקחו יותר מדי חס ושלום אומר ואז נפקה תרן ציפורין יוצאות בית ציפורים שהם החוכמה ובינה כמו שאמרנו נכון, זה מה שאמרנו בהקדמה השנייה, אמרנו שהנוקבה דקליפת נוגה דאצילות, נקרא עם שתי ציפורים. מה העניין של הציפורים דייקה? העניין של הציפורים זה רק העניין של היניקה, כי הם עפים. אז באים, הם יכולים לבוא, גם לא יכולים לבוא. ואתה באים או לא באים. כי זה העניין של נדוד, נדידה, שנודדים ממקום למקום. הבנת? אז זאת אומרת, אם יש חזק, אם יש קדושה חזקה בתורה, במצוות מצד עם ישראל, הם לא באים, לא יונקים. למה? כי אנחנו חזקים, הקדושה גוברת. אבל אם בר מינן, חס ושלום, אין מספיק. מה זה אין מספיק קדושה? לא לומדים מספיק. או אם לומדים, אולי זה לא לשמע. זה לא לשם וכו'. אז לכן זה נותן להם כוח. לכן הם באים ויונקים. אז הוא אומר, דאיסטלקו מההוא על מה שעלו ונמשכו מאותו עולם השלישי, הכוונה של העשייה. אומר, דים דורי הון, תכות אילנה דחזו דחיה ומותה ב, שמדורם הוא תחת אילן שמראה ודמות החיים והמוות בו, הכוונה תחת זון דעולם הבריאה, שם חותם ודמות של זון דאצילות הנקראים עץ החיים מצד זה
ועץ ועץ המוות מצד המלכות, ואלו הבית ציפורים ירדו ביום מעולם השלישי, כמו שאמרנו, זה אל הדנות, זה העשייה, שנתפשט במלכות דאצילות, לדור ולשכון בהיכל השירי דקליפה דבריאה, ולעשות שם מוכין דנוגבה דקליפה דנוגה דאצילות, הנמצאת ביום ביום בבריאה. מה זה אומר? זה אומר, הזוהר הקדוש אומר, תדע לך, שאדם אחרי 120 שנה, שהוא מגיע למעלה, זה הכל תוצאה של המעשים שלו. זה הקונסקונס של זה. זה הכל תוצאה של המעשים שלו. זאת אומרת, המעשים הם הגורמים, או שהקדושה תתגבר, או חס ושלום להפר. ועכשיו הוא מפרש, זה רבי יהודה עכשיו, מפרש את סדר עליית החוב, לנוגבה דקליפה להצילות, לנהג מדדי המלכות. עכשיו הוא מסביר איך זה עובד, איך זה פועל, שזה בעוונות, כן, שנותן רשות ונותן אפשרות למלכות, לנוגבה דקליפה, שזה בבריאה, שהיא בהיכל העליון של הבריאה, ומי שמה זה קרוב, קרוב להצילות. איך זה עובד? אומר ואמר, כן, אבקה אחת ציפורה, מסתר דרומה, תכף נראה עכשיו. תראה איך רבי אבא ידע לכתוב באופן מוסתר. כמו משל, אומר לך ציפור אחד עולה בצד הדרום, בחסד, חסד זה דרום. אומר, יוצא ציפור אחת לצד הדרום, והיינו מוח החוכמה שעולה לנהג מדד הימני של המלכות דאצילות, וחד ציפורה לסתר צפונה, וציפור אחד יוצא לצד צפון, והיינו מוח הבינה שעולה לנהג מדד השמאלי של המלכות. ועכשיו הוא מפרש מה זה הציפורים. תראה איזה יופי. אבל מצד שני, זה חס ושלום, זה עבירות, נכון? אבל איך שהוא הסביר את זה. אז מה זה דרום? דרום זה חסד, צריך לדעת. ארבע כיווני אוויר, זה ארבע ספירות. דרום זה חסד. אז זה ציפור אחד. זה מהדד הימני. עכשיו, צפון זה גבורה. כביכול הדד השמאלי. אז ככה עולים הציפורים. אומר למה? כי אומר, ואחד ציפורה כד נהיר יממה. אומר, ציפור אחד שהיא מוח החוכמה, יש בה כוח לעלות ולנהג מיד כשהיא עיר היום. זה חידוש גדול, כאילו גם ביום, כי בדרך כלל אחיזת החיצונים והיניקה זה בלילה. בלילה, לכן כל ההשתוללויות וזה, והברים וכל המיני, כל הפאפים למיניהם וזה, זה העיקר זה בלילה. זה בלילה, זה עיקר נראה. אתה לא תראה אותם בנצח חמה. בנצח חמה בשש בבוקר. סוגרים, בדיוק סוגרים בעלות השחר. סליחה, הגיע עלות השחר, סוגרים. זהו, מנדה, זהו, נגמר. נגמר, למה? כי כדרותא דצפרא. יש זיווג שם בין העולמות העליונים, בין הספירות העליונות, בין הפרצופים העליונים. כדרותא דצפרא זה נקרא. זה ייחוד שנגרם בעלות השחר. לכן נגמר, האחיזה נגמרה, יאללה. הביתה, כולם הביתה, אז עכשיו הולכים לישון. הולכים לישון עד הצהריים, והצהריים מתכוננים עוד פעם ללילה. זה החיים של הקהלי. זה בר מינן, כן? אבל זה ככה זה עובד. אז אומר, אבל, תכף אחרי יניקתה, חוזרת ויורדת למטה על הבריאה למקומה. זה הציפור אחד. והשני עכשיו, אומר, ואחד כאן התחשך יממה, וציפור אחת שהיא מוח הבינה, אין בה כוח לעלות ביום, כלל אלא כשנחשך היום, יכולה לעלות ולנהג עד חצות הלילה. אז היא השני לא יכולה ביום, אז מתי זה יצאת הכוכבים? לכן כותב הבן איש חי, וכן כולם גם הוא מביא את זה בשם הארי, כן? שאומר שהשעות הכי טובות לשינה זה לפני חצות. כל שעה שאתה יושן לפני חצות, כאילו ישנת שעתיים. מינימום. כאילו ישנת שעתיים, למה? כי זה שעות האלו שיש גם אחיזה. הוא אומר שעל ידי השינה, אז ברוך השם, עוברים מעל, אז אתה לא באים אליך. לא באים אליך, למה? כי זה זמן של האחיזה. הכי טוב לא ללכת לישון ב-8, לקום ב-3, לא? אמת, אני מסכים איתך, זה הכי טוב בעולם. במיוחד עכשיו שערבית, אתה יכול לעשות את זה מוקדם מאוד. השקיעה, מתי השקיעה? בוא נגיד 5:30? 6 כבר גמרת ערבית. תגיד אפילו, איחרת, שגמרת ב-6:30 ערבית. אז זה בקל לקלות היום.
קלי קלות, שש וחצי, תעשי מה שאתה צריך לעשות, בשמונה אתה יכול לישון, נכון? אמת. מי שיכול, אשריו ואשרי חלקו, וכמה מוקדם, כמה שיותר מוקדם, כמה שיותר קרוב לחצות, וככה באמת הוא מתקן את המלכות, והוא מונע, הוא מונע את האחיזה הזו שדיברנו עליה עכשיו. אוקיי, בוא נמשיך, ואמר. בן אדם אחד יכול לעבוד גם לטובתו וגם לטובת כל עם ישראל. אם הוא עושה, הוא הולך ככה. נכון. אמת, אמת, אמת. ומתי יש הכי הרבה חסדים? באיזה שעות החסדים? זה בבוקר. בבוקר, מעלות השחר זה מתחיל, ממש מתחיל, ובנץ הכי חזק עד חצות, זה יקרא מדמה. מדמה זה השפיץ. זה השפיץ של היום, זה בבוקר, בבוקר. לכן זה טוב לעשות בלילה חצות והכל, אבל לא לישון בבוקר. אם רוצה לישון, שישון בצהריים, בערב, אחרי ערבית, הבנת? אבל בבוקר זה חזק ביותר. ואיפה לא שורים שום דינים? באיזה שלב של הלילה? לא, לא שורים, זה לא ביום חול, לא. זה רק בשבת, רעבה דרעבין. זה בצהריים, שממש זה הכי גבוה. הכי גבוה. בשבת יש עליות. כל יום שיש עלייה, לא שולטים. הם לא יכולים, אין אחיזה. אין אחיזה, כי מתרחקים. שלוש ספירות ריקות, מתרחקים. כי כל השבוע זה קרוב אחד לשני. אבל בשבת מתרחקים. ביום טוב, ראש חודש, כאילו, יש עליות, פחות בראש חודש, כי זה סוף סוף זה חול. אבל בשבת זה עודה, זה עולה. עכשיו הוא אומר, כי כל עד ואחד קרה, הוא מכרזם. מה דשמעין מההוא קרוזה? הנה, כל אחת ואחת קוראת ומכרזת מה ששמע מאותו הקרוז. מה הכוונה? אחר שקיבלו רשות לנהל מהקדושה אחר כך, כל אחת משפעת מהשפע שינק לשאר. הקליפות זאת אומרת, עכשיו יעלו וינקו, המכריזים עכשיו מה שהם שמעו, מה שהם שמעו. כי הם מביאים את כל השפע לכל הקליפות. ברמינן, כן, לכל החיצונים. אבל אומר הארי, זה צורך גבוה. למה צורך גבוה? שיהיה לך שכר ועונש, שיהיה לך בכיחה חופשית, שככה תעבוד על עצמך ותרוויח מזה. אומר לבטר, באו להסתלקם, לאתריו, אחר שינקו ונתחזק כוחם, רוצים לעלות למקומם, כנגד זו דאצילות, כי שם מקום המכוון להם, ומשתמטה רגליו בין נוגבד את הום הרבה, אבל רגליהם, משתמת, הכוונה, מלשון להשתמת ונתפסות בהיכל השביעית דקליפה דבריאה נקרא נוקבה דתאום הרבה ומתלכדן בגבי עד יתפליק לליים ונלכדות בתוכו עד חצות הלילה. רצה לומר שעד חצות הם יכולות לנק מהמרחות ובחצות נלכדות רגליהם במקומם ואינם יכולות לעלות למעלה. למה? כי יש גבול. יש גבול כמה הם יכולים לנוק. לכן הם לא יכולים להישאר במלכות דאצילות. ממש לא. הקלויונקים שצריך לנוק וחוזרים למקומם. כעדית פלי גלליה קרוזה קרה. כשמגיע חצות הלילה קרוז מכריז ואומר... ופה עכשיו זה בחצות לילה, וכציפורים האחוזות בפח, כהם יוקשם בני האדם. זה קהלת, זה שלמה המלך אומר. וכציפורים האחוזות בפח, אומר כהם יוקשם בני האדם לרמוז על אלו הבית ציפורים שנאחזו ונלכדו בפח, שהוא נוגבד את הום הרבה. לכן זה זמן טוב לקום, אתה יכול לקום, הוא נגמר. הם כבר לא יונקים, אתה יכול לקום, כאילו הכל, הכל נקי, הכל נקי, לכן מי שלומד בלילה הוא רואה ברכה, הוא רואה ברכה. ולכן גם כתוב חוט של חסד, משהו עליו. חסד כל היום. חסד תות לשרונה כהלית שג'ילני. חוט של חסד וזה, לכן למה? כי אין להכיזה. עכשיו בוא נראה, עכשיו מה אומר רבי יהודה. איי איי איי, רבי יהודה יש לו פה, איך שאומר, זה מוסר הסכן. אומר רבי יהודה, אמר רבי יהודה בשעתה דמתלכדן רגלוי דבני נשה, איי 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 איי. אומר רבי יהודה בשעה שנלכדים ונתפסים רגליו של אדם שנופל על ארז דווי ולא יכול עוד ללכת, איי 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 איי. שאדם זהו, הגיע יומו, ארז דווי הכוונה ממש לפני שהוא עוזב את העולם. ויומו התקרבו וימם מתקרבים למות. למה? כי אנחנו בפסוק, ויקרבו ימי
ישראל למות, אנחנו בפסוק של ישראל. אז הנה הגיע הזמן עכשיו שהוא צריך למות. אומר רבי, אומר רבי יהודה, ההוא יומה יתקרא יום השם, הוויה, יום הוויה, להטבה רוחלה. אותו היום נקרא יום השם, זה הוויה, שאז משיב רוחו אליו. למה אותו יום נקרא יום השם, הוויה, י' כ' ו' כ'? כי זה היום שהוא משיב רוחו אל ההוויה. למה? כי ההוויה זה הקדוש ברוך הוא. אז כביכול הקדוש ברוך הוא זה אבא שלנו הרוחני. כמו שיש לך אבא ואמא פיזי, נכון בעולם הזה, יש גם יש לך גם אבא ואמא רוחני. רוחני כפשוטו. הולידו את הנשמה. הנשמה. אז זהו. אז מחזירים את זה למי? להוויה. תנא. כן, משהו. תנא, בהאי שעתה פקדה ההוא כתרה קדישה על ארוחה. עכשיו, בגלל הפסוק שכאילו הגיע הזמן לעקוב אבינו למות, אז עכשיו הוא מסביר לך איך זה עובד, איך זה פועל. אומר אותו יום, אומר, למדנו שבאותה שעה, כשבא עת פקידת האדם, כוונה שהנשמה תעזוב אותו, פוקד הכתר הקדוש ברוך הוא רוחו להחזירו אליו. מה זה? מה זה הכתר הזה? מה הקדוש ברוך הוא? מה זה הכתר? הכוונה שהוא לוקח את זה חזרה, את הנשמה. אז שואל רבי יהודה, ומן איהו, מי הוא הכתר הקדוש? מי זה הכתר הקדוש הזה, הזה שבשעת הפטירה, הקדוש ברוך הוא לוקח את זה בחזרה? דכתיב ימי שנותנו בהם 70 שנה, והיא כתרה שביעה דקולה. זה הספירה השביעית. מה זה 70 שנה? לא כפשוטו 70 שנה. אפשר לחיות 120, אין בעיה, זה לא, זה, מה זה 70 שנה? 70 שנה, כוונה, זה הספירה השביעית. וכל ספירה, זה יוצא 7 ספירות, וכל ספירה זה 10, לכן זה 70. אומר, והיא הספירה השביעית מכל הזאת, שהיא המלכות הפוקדת את האדם להחזיר רוחו אליה. כי זה האמא הרוחנית, אז האמא בא לקחת את הרוח בחזרה. אומר, האדם נוצר מכוח החסד, שהוא הראשון מהזאת. כאילו, מה זה זאת? שבע תחתונות, זה שבע ספירות. בלי הגרנה, בלי ג' ראשונות. שבע תחתונות, מה זה שבע תחתונות? חסד, גבורה, תפארת, נצר, עוד, יסוד, מלכות. אז מי מוליד את האדם? החסד, זה הראשון של השבע. אבל מי לוקח לו את הרוח בחזרה, בפטירה? זה השביעית. זה המלכות, זה השביעית. זה מה שאומר. ונמשכים ימי חייו עד המלכות, הרי שבע ספירות. שכל אחת כלולה מ-10, הרי הם 70. וכן נגדם כתוב ימי שנותנים 70 שנה, הבנת? הוא נולד מהחסד. עכשיו, מי לוקח לו את הרוח? זה המלכות, היא השביעית. אז מי הלידה שזה החסד? עד מי שלוקח לו את הרוח שזה המלכות, כמה ספירות יש? שבע. כפול 10, 70, מה אתה אומר? שמלכות זה האם בעצם. זה נכון. אם הבנים שמחה. זה האמא של הנשמה. היא הולידה את הנשמה. לכאורה הכי נמוך, אבל הכל נמצא שם. יפה אמרת. יפה אמרת. אתה לא יודע אם שמת לב מה אמרת. אמרת משהו עמוק מאוד. וזה היה לי, כי היה לי קושיה הרבה שנים. אתה אומר שבת, שבת הוא הכי גבוה בשבוע, נכון? אז אבל איך יכול להיות? שבת זה הספירה השביעית. מה זה הספירה השביעית? מלכות. אז זה צריך להיות הכי גבוה או הכי נמוך? השבת צריך להיות הכי נמוך. עכשיו, התשובה הראשונה מה שאמרת. היא מכילה את הכל, היא מקבלת מכל הזאת. אבל יש עוד נקודה שבשבת היא עולה עד הבינה. הבנת? הבינה זה מעל החסד, זה מעל. אז היא עולה עוד יותר גבוה מהחסד. הבנת? זה 8? בינה זה 8? נכון, נכון, אמת. אז בואו נמשיך. ואם, מיכאל, רצית להגיד משהו. אני אומר, אם בגבורות 80 שנה. נכון. אז הוא ימשיך את זה או שהוא לא יגיד בינה? אתה רוצה להדים את בינה? בוא נראה. בוא נראה אם הוא יגיד, אם לא, בלי נדר. אז אחרי השיעור. אתה צודק. נכון. אחרי השיעור אתה בינה. לא, לא, את האמת, אני אוסיף את זה בהמשך. רק רציתי, לא רציתי להפסיק באמצע בדברי רבי יהודה, אבל בעזרת השם נגיד את זה. אבל אני רואה שהוא מדבר על זה. כן.
כן, זה בדיוק ההמשך, אתה צודק. זה מה שכתוב בהמשך, הוא בגבורות 80 שנה. רגע, רק בואו נמשיך, כי זה המשך של ה... אז עוד פעם, אמרנו 70 שכל אחד, אז אמרנו כנגדם כתוב ימי שנותנו 70 שנה, עכשיו בואו נמשיך בגבורות 80 שנה. ואם מסתרה דגבורה כעתה, ואם נשמתו בעם יבינה, שהיא שורש הגבורה, כמו שכתוב, אני בינה לי גבורה. בינה זה גבורה? לא, אני בינה לי גבורה, זה דינין מתערים מן הגבורה יוצאת מהבינה. אבל אם נשמה, אם הנשמה שלו באה מהבינה, אז הוא יחיה בו 80 שנה. 80 שנה, כמובן עוד פעם, זה שמיני, בגלל הספירות. זה לא מדויק בשנים ממש. למרות ששנה זה ספירה, אבל, הבנת? אבל העיקרון הוא, העיקרון, מה השורש שלו? אומר כתיבים בגבורות שמונים שנה. פירוש דכתיב דגבורה תמינה הרי הספירה, הבינה היא השמינית. השמינית. ביום השמיני, אם עוד מסבל אדם, כי הספירה השמינית מלמטה. אומר מלמטה למעלה, וכל אחת כלולה מ-10, הרי 80. וחיי האדם הנמשכים ממנה, נמשכים דרך כל הספירות, עד המלכות, הבנת? זאת אומרת, מי שנולד מהבינה צריך לעבור את כל הספירות עד המלכות. כי בסופו של דבר הוא יצא מהמלכות. כי האחרונה, אי אפשר לדלג. אנחנו סופרים את מלמעלה למטה? כן. בדיוק. אז לכן זה השמיני. וכנגדם הוא חי 80 שנה. מכאן ולהלאה, לת אתר להתמשך מכאן ולהלאה, אם יחיה האדם יותר מ-80 שנה, אין עוד מקום להמשכת החיים. כי יותר מ-80 שנה הוא כנגד מה שיש שם מלכות, מהמלכות ולמטה בעולמות ביה, שיש שם אחיזת הקהלים, כמה דעת אמר, ורוחבם עמל ואבן, פירוש רוב השנים שאמר 80, הוא מצד הקליפות הנקראים עמל ואבן. עמל ואבן זה הקליפות, זה הקליפה עמל ואבן. כי באתר דלהבה יסודה בניינה, לא יתקיים במקום שאין יסוד, היינו הקליפות, בניין האדם אין לו עוד קיום. וכל זה נאמר רק על סתם אנשים שאינם צדיקים, אבל הצדיקים יכולים לחיות אפילו עד 120 שנה, לפי שמקבלים חיותם מארי חנפין, לכן סוף ימיהם הם טובים, הם טובים זה הצדיקים. אבל באמת, באמת כמו שהוא אומר בסוף, שלפי הצדיקים הם יכולים עד 100 שנה לקבל מוחין, כי זה אריך. כי השלב הראשון באדם זה גיל 20. גיל 20 זה נקרא גדלות ראשון. שלב השני, גדלות ב', זה עד גיל 60. ושלב השלישי זה מ-60 עד 100, וזה מה שאומר שהוא מקבל מאריך. עכשיו אומר רבי יהודה, אמר רבי, נסיים את דברי רבי יהודה בסייעתא דשמיא, הנה פה, כן, עד פה נסיים דברי רבי יהודה. אז אומר רבי יהודה, אמר רבי יהודה זכאין אינון צדיק היה, אשרם הצדיקים, כעת קודשה בריחו בעל להטבה, רוחי לב, בשעה שהקדוש ברוך הוא רוצה להשיב ולהחזיר רוחו אליו, ולשאבה ההוא רוחה בגבי, ולשאוב אותו הרוח של הצדיק בתוכו. כי רוח הוא הנשמה של האדם, הוא חלק אלוה ממעל, וניתנה באדם בנשיבה, ונפיחה, כמו שכתוב, ויפח באפיו נשמת חיים. כמו כן, כשאדם מת משיב ומחזיר הקדוש ברוך הוא את הנשמה אליו בנשיבה, כאילו מנשים משיב, נשיבה, דתניה, בשעתה דקוצ'ה בריחו בעל להטבה רוחי אלה. הנה, זה מה שהוא אומר עכשיו. כי למדנו בשעה שהקדוש ברוך הוא רוצה להשיב רוחו אליו, אי זכאה הוא, ההוא רוחה, אם הרוח הוא זכאי על ידי שתיקן את מעשיו, מה כתיב, והרוח תשוב אל האלוהים, אשר נתנה פירוש, הרוח שווה מיד אל המלכות הנקראת אלוקים, שהיא נתנה אותו בגוף האדם. אז אומר, זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא, תלוי בזכויות של האדם, איפה הנשמה נמצאת, אם לא משיב אותה לפעול למלכות. אבל בסופו של דבר, כשאדם צריך עוזב את העולם אחרי 120, זה תמיד הולך למלכות. זה כביכול למלכות באה ולוקחת את הנשמה בחזרה. לכן הרבה שחוו את המוות קליני הזה וכולי, כולם פה אחד,
שמעתי כמה וכמה שחוו את זה, וכולם אומרים, יש להם הרגשה של, כאילו אם יש מישהו מחבק אותם, זה הרגשה, זה הרגשה, אומר ש... לא, לא, כבר לא רוצה לחזור לפה. לא רוצה לחזור לפה. אז מה זה הרגשה הזו? זה השכינה, שכביכול לוקחת את הנשמה בחזרה. לכן הוא מרגיש את החיבוק הזה, אומר, אומר אחד, אומר, אומר אפילו תתאר לעצמך, יש ילד שאתה אוהב, אבל לפעמים אפילו הנכדים אתה אוהב יותר. אז איך אתה מחבק את הנכד ואת הנכדה, אתה מכבד אותה, מה אני יודע? אומר זה עוד כלום. יש לך הרגשה טובה, שאתה מחבק. אומר זה עוד כלום. החיבוק שאתה מרגיש, אז זה זה. זה הכוונה שזה משיב, הכוונה שנדנה אותו בגוף האדם, זה, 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 זה המלכות, לכן זה חוזר אליה. חכי, אם הבן אדם יתרג טוב כל החיים שלו, אני מנחש. החיבוק הזה חזק טוב. לא, לאו דווקא. לאו דווקא, לאו דווקא. אני, כי אני שמעתי זה מאנשים שממש, גם כן לא היו ממש כל כך בתורה ובמצוות. לאו דווקא, ולמה? ולמה? כי סוף סוף זה הרוח ששייך לה. בסדר, אז הוא לא, הוא לא, הוא לא יתנהג טוב. זה הוא יגיע לבית דין של מעלה, יטפלו בו. אין בעיה, יטפלו בו. אבל, אבל בינתיים זה שאלה. שלכן, זה לאו דווקא. עכשיו, ואילה השתקר זכאם. הנה, הנה, אז הוא אומר ככה, מה קורה חס ושלום, אילה השתקחה זכאה, אם לא נמצא רוח זכאי לפי שקלקל מעשיו, עד עכשיו דיברנו על מי שצדיק, כמו יעקב אבינו, אבל בר מינן מי שלא, לא היה צדיק, אומר רבי יהודה, וי, וי להו רוחה דבעי להסתחם בנורה דדליק, אוי, לאותו הרוח שנצטרך, או שנצטרך להתרחץ ולהתאר מלכלוכי עוונותיו באש, דולקת בגיהנם, צריך זה נקרא ליבון, נקרא ליבון. לכן לפעמים הוא לא נכנס לגיהנם, אבל הוא צריך ליבון. אז יש, יש, יש נהר דינור, נהר דינור זה אש, זה, זה נהר של אש, שם הוא מתנקה. הרב, כן? יש, יש צדיקים שיכולים לעבור משהו קטן, כאילו בנהר דינור ו... כן, כן? ממש יש, כן. יש דבר כזה? בטח שיש דבר כזה. יש דבר כזה בטח. זאת אומרת, הצגת על הדינור ומי שם... כמו, כמו שכתוב, כמו שכתוב לגבי חיבוט הקבר. כן, זהו, זה משמרנו. אז הוא אומר שם, הקבר מתרחב, מעמיד את האדם על רגליו. אתה לוקח, לוקחים ארבע מלאכים באו, ארבעים, ארבע מלאכים. תופסים אותו כמו שטיח, ומתחילים לחבוט בו. פאף, פאף, מה למה? כמו שאתה מנקה שטיח מהאבק, אתה חובד בו, ואז אתה מוציא את האבק. אומר גם פה, אתה חובד בו להוציא לו את כל הלכלוך, לפני שהוא מגיע למעלה. זה חיבוט הקבר. אבל יש כאלו, זה, אתה יודע, נגיעה קטנה, זהו, נראו. יום שישי, יש כאלו, כן. לא, הם כלום, הם כלום. זה לא חצות, זה שעה חמישית, זה מספיק. לא צריך להגיד חצות. אפילו שעה לפני חצות, זה מספיק. אה, 10-11. כן, משעה חמישית, זהו, נגמר. אין לו חיבוט הקבר, אין לו. אין לו. אתה לא יכול לדעת מה איתו. אבל חיבוט הקבר אין. אין. למה? כי הוא נגמר אחרי שעה חמישית. למה? כי משעה חמישית ביום שישי, ודאי אני מדבר ביום שישי, ביום שישי, משעה חמישית ביום שישי, הערת שבת. אז כל מי שנפטר בשבת אין לו חיבוט הקבר? לא, לא אמרתי את זה. נגמר, דיברתי על קבורה. על קבורה, דיברתי. עכשיו, יש רוצים להגיד, גם מוצאי שבת, אם זה סמוך לשבת. טוב, בסדר, זה לא כתוב. בסדר, אפשר בהשערה, אולי. אולי כן, אולי לא. אני אומר מה שכתוב. כתוב בשעה חמישית, ביום שישי, אם נגבר. כל שכן אחר כך. כל שכן אחרי שעה חמישית. אם נגבר, אז אין חיבוד הקבר בכלל. מה שדיברתי זה אלו שמקבלים ממש קצת. לא כמו אלו שמקבלים ממש חבטות גדולות. אומר, אוי, לאותו הרוע שניסה להתרחץ ולהתאר מלכלוכי עוונותיו גיהנם, לאית תקנה ובזה יהיה מתוקן כראוי בגין להשתאווה בגופה דמלכה, כדי שיהיה ראוי להיות נשאב, הבנת? בגוף המלך ברוך הוא, לפי שהקדוש ברוך הוא טהור, לכן גם הרוח צריך להיטהר. אבל מצד שני, סוף סוף זה כן זכות. זה כן זכות, כי סוף סוף הוא מתנקה, והולך לגן עדן.
יש בר מינן כאלו בכלל, גם לגיהינם לא מגיעים. וואו. זה עוד יותר גרוע, זה כף. בטח, זה נקרא כף הקלע. כף הקלע. כף הקלע. זה יותר נמוך. זה הרבה יותר נמוך. זאת אומרת, גם לגיהינם עוד לא, עוד לא, לא. מינוס שבע. מינוס, כאלה. כי זה שבע מדורי גיהינם, אז זה שבע שלבים של הגיהינם, אז מתחת לזה, כן. מתחת לשבע מדור. אז בואו, סייעתא דשמיא, נסיים את דברי רבי יהודה. ואילה היא תקנת, ואם על ידי האש, הגיהינם לא נתקן הרוח, כי הגיהינם הוא רק למרק על האבונות שעבר על מצוות לא, לא תעשה, אבל אינו יכול שם להשלים מה שיחסיר בקיום מצוות עשה. זאת אומרת, הגיהינם מועיל רק אם אדם עבר על לא תעשה, אז יש גיהינם. אבל על, על העשה, הכוונה על המצוות שהוא היה צריך לעשות ולא עשה, הגיהינם לא יועיל. מצוות הוא צריך לעשות, הוא לא עשה. אומר לכן, וי, לאור רוחה דמתגלגלה כאבנה בקוספיתה. וואו. אוי, לזה הרוח שצריך להתגלגל כאבן בקלע. דכתיב את נפש, אויביך יקלענה בתוך כף הקלע, מה שאמרה אביגיל לדוד, כשהוא רצה להרוג את נבל, כדי להשלים בגלגול השני, מה שהחסיר מתחילה בקיום מצוות עשין. אז מצוות עשין מה? אם יש מצוות שהוא יצר לעשות ולא עשה, אז אין מה לעשות. חוזר בגלגול. אז הגיהינם זה רק בשביל הלווים, לא, לא תעשה. תניה, אי ההוא רוחה זכה, למדנו אם זכה אותו הרוח, כמה תבין גניזים לבאו עלמה. כמה טובות ושכר גנוזים לא בעולם העליון. כמה טובות בעולם העליון אם הנשמה הזו היה זוכה. דכתיב, עין לא ראתה אלוהים זולתך יעשה למך כלו. איי, דכתיב. עין לא ראתה אלוהים זולתך יעשה למך כלו. פירוש, שום עין לא ראתה מה שיעשה אלוהים למי שמחכה לו. ורצה לומר, אפילו הנביאים לא ראו שכר הגדול שייתן הקדוש ברוך הוא לצדיקים המאמינים בו מחכים אליו. אני אגיד לכם פה מה שכותב שער הפסוקים, אחד משמונה שערים של האריזל בסימן הקנה בפרק סמך ד' סמך ו', שם הוא כותב משהו מדהים. הוא מפרש ככה, מה זה עין לא ראתה אלוהים זולתך יעשה למך כאילו. הכוונה ששום עין לא ראתה מה שעשו לבן אדם הזה. אומר, על מה מדובר? מי? אומר, מדובר באחד שיושב בנחת להבין כל מילה בתורה. זה הכי גבוה. זה הכי גבוה. כי הברכה שורה לו. אתה מדבר על התוצאה. התוצאה זה ברכה. התוצאה זה, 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 זה כל טוב שבעולם. כמו שאור החיים הקדוש, פרשת כי תבוא, על כל הטוב, על הפסוק כל הטוב הוא כותב, שהתורה כוללת כל הטובות כולם שבעולם. זאת אומרת, אתה לא תמצא טוב אחד בעולם שהוא לא כלול בתורה. זאת אומרת, על ידי התורה אתה לומד ועומל יום ולילה תורה, אומר, תדע לך, כל הטובות הם פה. לא תמצא. תסתובב בכל העולם, לא תמצא. לא תמצא טוב אחד שהוא לא בתורה. אין. כי התורה כוללת כל הטובות כולם. ולכן הוא אומר שמה, בפסוק אומר האריזל שעין לא ראתה אלוהים זולתך, סל, זולתך יעשה למך כלו, זה משמי שיושב בנחת להבין כל מילה בתורה. השם יזכנו, אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.